טוב, יאללה, וידאו עובד כבר. קחי, שלום וידאו. הדלקת נרות. נוסחה שלנו. תגליק את הנר. לאט לאט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו בטובותיו וטבענו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. תקראי את הברכה הארוכה וזה הכל. איזה ברכה? הנרות הללו. אתה צריך לקרוא לו אני. תקראי את. הנרות הללו אנו מדליקים על התשועות והניסים ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים וכל 8 ימי החנוכה. הנרות הללו קודשים ואין לנו רשות להשתמש בהן אלא אותם בלבד כדי להודות ולהלל לשמך הגדול על נצליך ועל נפלאותיך ועזריך. שיהיה לנו חג שמח, חג אורים שמח, שנה טובה, שבעזרת השם שהשנה יהיה לנו שנה יותר טובה, שנת שפע ובריאות והצלחה לנו ולכל עם ישראל. אמן. חנוכה יפה דווקא. שבעזרת השם אושר תישא לבינה, תישא לשלום, תחזור בשלום, והרפת תגדל, תיתן הרבה הרבה חלב, ויהיה לנו רק טוב, ונהיה בריאים. אמן. תעמדי ליד הנרות. טובי. תברכי משהו, את המשפחה, את כולם. מה? שתהיה שנה טובה, שנת אור, לנכדים, לילדים. שנה טובה אומרים בראש השנה. כן. חג שמח, חג אורים שמח.